חברי הכנסת, לפני שנעבור להצבעה, אני מבקש לברך את ראש ממשלת צרפת לשעבר מנואל ואלס, שנמצא פה יחד עם משלחת מכובדת. I warmly welcome the former Prime Minister of France, Manuel Valls, and his wife and their delegation who are visiting Israel. Mr. Valls is a true friend of Israel and has always been and consistently stands by our side, even in the most difficult of times. And for this, we are deeply grateful. Welcome to the Knesset, welcome to Jerusalem. מיד יעלה חבר הכנסת דן אילוז והוא יברך בצרפתית. אבל לפני זה יש לנו הצבעה, אני חושב. מה המציעים מבקשים? לדון במליאה. אם כן, אנחנו מצביעים על העברת הדיון למליאה. הצבעה כעת. תשעה בעד, אין מתנגדים ואין נמנעים. הדיון יועבר למליאה, ואנחנו עוברים להצעה. בבקשה. לא לחצתי, האמת לא לחצתי בכלל, אז הכל בסדר. אין בעיה. פשוט העבירו אותי לשם. אנחנו עוברים להצעה הבאה, היא הצעה דחופה לסדר היום בנושא בחינת הכרה בעצמאות חבל קביליה וכינון יחסים עמו כהמשך למדיניות החוץ הישראלית החדשה והיוזמת. הצעה שהגישו חברי הכנסת דן אילוז, שמיד יאמר כמה מילים גם בצרפתית, אולי תרצו לשבת, ואוהד טל, יצחק רויזר ומאיר כהן. ראשון המנמקים חבר הכנסת דן אילוז, בבקשה. Monsieur Valls, c'est juste pour vous dire vraiment merci pour tout votre soutien pour Israël. Vous avez vraiment du courage et de la conviction. On le reconnaît ici en Israël. On sait que vous soutenez Israël. On apprécie ça beaucoup. Et juste pour vous dire que vous êtes vraiment dans le bon côté de l'histoire. Et en fin de compte, c'est ce qui est important. Quand on regarde ce qu'on a fait dans ce monde, on se rappelle est-ce qu'on était dans le bon côté de l'histoire ou non. Et vous avez toujours été dans le bon côté avec beaucoup de courage et de conviction. Alors merci beaucoup. Bravo, député Dan Iluz. Merci. זה לא לקח ממני זמן, נכון? לא התחלתי, עכשיו יש 3 דקות לרשותך. בבקשה. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה. 7 באוקטובר חידד אצלנו תובנה לאומית עמוקה. מדינת ישראל לא יכולה עוד להסתפק בתגובה למציאות, עלינו להיות אלו שמעצבים אותה. זהו שינוי תפיסתי שמובילה הממשלה הזאת, וזהו הבסיס למהלך ההיסטורי שאנו מקדמים היום. כדי להבין את המהלך עלינו להכיר את העם הקבילי. מדובר באומה ילידית עתיקה בצפון אפריקה, בני העם האמזיגי, שנאבקים דורות על זכותם לשמור על שפתם ותרבותם מול דיכוי המשטר האלג'יראי. זהו עם אותנטי, שוחר חירות ופרו-מערבי, שמבקש את זכותו הטבעית לעצמאות בארצו. ההצעה לבחון הכרה בעצמאות חבל קביליה היא ביטוי מובהק לדיפלומטיה יוזמת. כפי שפעלנו באומץ מול סומלילנד, כך עלינו לפעול כעת. ישראל בוחרת את ידידיה לפי ברית של ערכים ואינטרסים, ולא לפי תכתיבים של מוסר כפול. ותראו את האבסורד המקומם. מדינות כמו צרפת וקנדה רצו להכיר במדינה פלסטינית, ישות שמעולם לא הייתה קיימת ושהדלק שלה הוא טרור ושנאת יהודים. זהו פרס לרוצחים. אבל כאן נחשף השקר הגדול. אותה צרפת שמתנדבת להעניק פרס לטרור היא זו שנושאת באחריות היסטורית לדיכוי העם הקבילי כשכפתה עליהם להיבלע בתוך אלג'יריה. הגיע הזמן שצרפת תחליט האם היא ממשיכה להיות בצד הלא נכון של ההיסטוריה או שהיא מתייצבת לצד של החירות. חשוב שהציבור בישראל ידע, פרהד מני ותנועת המאק הם ידידי אמת של ישראל. בשעה שבירות בעולם הערבי רעדו משנאה לישראל, בכיכרות של קביליה הונפו דגלי כחול לבן. פרהד מני עמד לצידנו ללא סייג ביום הנורא של 7 לאוקטובר, בזמן שהמערב גמגם. דיפלומטיה חכמה יודעת לקרוא את המפה.
בצד אחד אלג'יריה, שהפכה לזרוע של ציר הרשע האיראני. בצד השני העם הקבילי, בצד השני העם הקבילי, אומה חופשית שרואה בישראל מודל להשראה. תמיכה בקביליה בתיאום מלא עם ידידתנו האסטרטגית מרוקו היא מדיניות חוץ ימנית, ריאליסטית וגאה. אדוני היושב ראש, אסיים במסר דיפלומטי בצרפתית לעם הקבילי. Chers amis du peuple kabyle, en tant que membre de la Knesset, je salue votre courage et votre quête légitime de liberté. Israël connaît le prix de l'indépendance et respecte profondément votre dignité nationale. Notre lien est bien plus que stratégique, il est humain. Nous n'oublierons jamais votre solidarité inébranlable après le 7 octobre. À titre personnel, je suis très attaché à votre magnifique culture. Chaque soir, je berce mon fils Ethan au son des mélodies éternelles d'Idir. Cette voix qui chante l'honneur et la terre résonne dans mon foyer et aujourd'hui au cœur de notre Parlement israélien. Le temps de la vérité est venu. Israël vous regarde avec fraternité. Nous aspirons à un avenir de paix, de liberté et de respect mutuel entre nos deux nations. Vive la Kabylie libre, vive l'amitié entre nos deux peuples. תודה רבה. בבקשה. בפעם האחרונה דיברתי באנגלית, עכשיו צרפתית, אתה צריך ללמד אותי צרפתית, ליטאית, סליחה. ליטאית, אני לא יודע ליטאית, אני יודע רוסית. merci beaucoup la פרלמנט ממיר. שזכות דוד המלך תעמוד לנו. תודה. ספר תהילים, וזה הרגע. בעוד שאתה... החברים היקרים, נאור שירי וטלי גוטליב. זהו? סיימתם? חזקתי, לא חודש אלול. זהו? זכות דוד המלך. תודה רבה. טלי, די, זהו. תודה רבה. חבר הכנסת אוהד טל אינו נמצא, יעלה ויבוא חבר הכנסת יצחק קרויזר. חייבת ספר תהילים, התחייבתי על עצמי. לי אין בעיה, לא אמרתי מילה. מהבוקר, זה לוקח כמעט... פשוט הרציונל של השפות השונות, זה במקטע. תראה, נאור, די, תודה, די. חבר'ה, די, מספיק. אנחנו מדברים על נושא חשוב. רציתי להתחיל את הנאום בערבית, ואמרו לי, טלי תשתיק אותך, אז אני בצרפתית חלש. יש שם תנינים אוהבי ישראל, תדע. תודה רבה, 3 דקות בבקשה. תודה רבה, אדוני היושב בראש, גברתי סגנית השר, חבריי חברי הכנסת, President Farhat Mahani and the people of Kabylia, congratulations on the independence of your state. You have our support and we stand with you. מדיניות חוץ יוזמת אינה התלבטות. היא אמורה לבוא כעמדה ברורה. אחרי שנים של הישגים ופיתוח עצמאי, מדינת ישראל נמצאת בתהליך של שינוי מדיני עמוק. ממעבר ממדיניות מגיבה למדיניות יוזמת, הפועלת מתוך אינטרס ישראלי ברור ואחריות ארוכת טווח בפני עצמה ובפני ידידותיה. ההכרה בעצמאות סומלילנד ביטאה שינוי תפיסתי זה הלכה למעשה. היא הבהירה כי ישראל בוחרת את שותפותיה ופועלת לפי שיקוליה, וכעת מתבקש לבחון החלה של אותו היגיון גם בצפון אפריקה אל מול העם הקבילי וחבל קביליה. העם הקבילי הוא עם בעל זהות לאומית ברורה ונמצא במאבק ממושך להגדרה עצמית. מאבק זה מתנהל במסגרת מוסדית מסודרת תוך דגש על פעולה פוליטית ולא אלימה. מדובר בתביעה לגיטימית שאינה נשענת על טרור או כפייה ועומדת בסטנדרטים המקובלים של מאבק לאומי אקטיבי אחראי. הדיכוי שמפעילה אלג'יריה כלפי העם הקבילי אינו מתקיים במנותק מהזירה האזורית. אלג'יריה נוקטת קו עוין לישראל ופועלת נגדה בעקביות בפורומים הבינלאומיים. ולפיכך בחינה רצינית של תמיכה בקביליה תואמת את האינטרס הביטחוני של ישראל ומחלישה מוקד עוין הפועל נגדה. הכרה בקביליה אינה מהלך הצהרתי בלבד. מדובר בצעד מדיני בעל פוטנציאל ממשי
ובעלות דיפלומטית מוגבלת. אינו צפוי לשנות לרעה את יחסי ישראל עם מדינות שכבר פועלות נגדה, אך הוא עשוי לפתוח ערוץ חדש של שיתוף פעולה עם גורם מתון בצפון אפריקה ולחזק את מרחב הפעולה הישראלי באזור. מהלך זה משתלב גם עם האינטרסים של שותפות אזורית ובראשן מרוקו, ומרחיב את ציר הכוחות המתונים באזור המאופיין בחוסר יציבות ובהשפעה גוברת של גורמים עוינים. לצד השיקול האסטרטגי קיים גם ממד של אמון. העם הקבילי ונציגיו הביעו תמיכה פומבית בישראל גם לאחר טבח 7 באוקטובר, ובתקופה שבה גורמים רבים בחרו לשתוק. בזירה הבינלאומית עמידה לצד מי שעמד לצידנו היא נכס מדיני ולא רק מחווה סמלית. לאור הכרזת העצמאות של קביליה בדצמבר 25, אני מבקש לקיים דיון דחוף בוועדת החוץ והביטחון, לבחון את המשמעויות המדיניות והביטחוניות של ההכרה הרשמית ולגבש צעדים להידוק הקשר המדיני עם הישות הקבילית. זהו מהלך שקול ונכון, ממוקד וטוב למדינת ישראל. אני רוצה להודות לחברי חבר הכנסת דן אילוז על ההובלה של היוזמה ועל הקידום של האינטרסים הישראלים, וגם הזדמנות לפרגן למשרד החוץ, לשר ולסגנית השר שרן השכל על המהלך הבאמת מדהים ומרשים של לקחת ישראל כמה צעדים קדימה באינטרס הביטחוני, הכלכלי, הלאומי, ולהמשיך לדאוג לעתידה של מדינת ישראל. אז תודה רבה, וקורא לכם חבריי להצטרף. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת מאיר כהן. תגיד, התחלתם לתאם לבוש ביש עתיד? התחלתם לתאם לבוש? אתה, רון. כן. אדוני היושב-ראש, חברות וחברי כנסת נכבדים, סגנית השר שרן והשרה מאי. אני רוצה רק להגיד כמה מילים, כי הרבה אנשים מרימים כאן את האוזניים ואת העיניים ואומרים, מה זה? קביליה זה חבל ארץ שנמצא בצפון מזרח אלג'יר. חבל ארץ מאוד מיוחד, יפהפה אגב. יש שפה קבילית שהיא חלק מהשפות הברבריות, אולי השפה הכי בולטת. הסבא שלי, זכרו לברכה, ידע לדבר ברברית. עכשיו, שנייה. יש משהו, אני הצטרפתי להצעה הזאת בכדי קצת לחשוף את מערומיהם של מדינות אירופה ביחס שלנו בכל השאלה הפלסטינית. אתם יודעים שחיים שם 6 מיליון בחבל ארץ המצוין הזה. רובם הגדול הם מוסלמים חילוניים. שב-2013, תקשיב ולד, ב-2013, השכל, סגנית השר, ב-2013, אתם יודעים שאלג'יר זאת מדינה שבחוק העבירה חובה על כל תושבי אלג'יר לצום ברמדאן. ובקביליה היו חלק שאמרו, אנחנו לא רוצים שיכפו עלינו דת, והם ערכו סעודת צהריים באמצע היום. כלומר, הם נלחמים גם בניסיונות של אלג'יר לכפות דת. האלג'יראים הם נגדנו. אגב, קבילים מפורסמים זה זיידן, השחקן כדורגל, בן זמה הוא קבילי, אידיר שהוא זמר יוצא מן הכלל וכדאי לכם לשמוע אותו, הוא קבילי. אמרתי, הדבר הכי נחוץ, ובאמת אנחנו צריכים להשמיע את קולנו, לא כל הקבילים רוצים עצמאות מוחלטת, חייבים גם להגיד את זה. בתוך קביליה עצמה כולם רוצים אוטונומיה, כולם רוצים להיות אוטונומיה חילונית, הם אנשים משכילים רובם ככולם, אבל אנחנו, מדינת ישראל, צריכה להשמיע את קולנו. המתנגדים הגדולים ביותר הם האלג'יראים בעצמם, והתומכים הגדולים ביותר באלג'יר ובהתנהגות הנוראה כלפי הקבילים זה הצרפתים, שהיום ברחבי צרפת אנחנו מוקצים מחמת מיאוס בגלל היחס שלנו לפלסטינאים. אז טלו קורה מעיניכם, צרפתים יקרים, תסתכלו איך אתם מתנהגים למיעוטים שהם לא טרוריסטים. אגב, האלג'יראים הכריזו עליהם כטרוריסטים, הקבילים לא טרוריסטים, הם היו לוחמי חופש כנגד צרפת, זה כן.
במלחמה על אלג'יר, אבל טרוריסטים הם לא. אז מדינות אירופה מחרישות ושותקות כנגד ההתייחסות הנוראה כלפי הקבילים, וכן, אני מקווה שמשרד החוץ, שרן, ישמיע את דברו, לפחות בתמיכה באמירה מאוד מאוד ברורה, ולהגיד תודה לאנשים האלה שבצרפת, אגב, הקבילים, הם תומכים לא קטנים של מדינת ישראל. תודה רבה, אדוני. מה? כן. תשיב על ההצעה סגנית שר החוץ שרן השכל. קביליו זה השם קביליו רגע, לא, קביליו זה שחקן כדורגל, בולגרי. נכון. בולגרי. לא, שחקן כדורגל. קרים בנזימה. מכבי יפו נדמה לי. קביליו זה מכבי יפו. אז זה לא קביליו יפו. כן? תשחרר מהזמר. זה השם השחקן הרצל קביליו. תודה. אז ככה, ברוח הדברים שנאמרו, אני אשיב גם כן לדן. Alors d'abord, pour les membres du Parlement, Dan Illouz, Zvika Kreuzer, Meir Cohen, je vous remercie beaucoup pour amener ce sujet ici au Parlement. Merci de votre message. Merci de votre message et on remercie le peuple kabyle avec leur message de solidarité et de paix. ואני שמחה ככה להשיב בשם משרד החוץ. אני מודה לכם על ההצעה לסדר. אני רק אומר שלדבר בשפה אחרת מעל הדוכן, את יודעת, השארנו את נשיא ארצות הברית שדיבר כאן, בכבודו ובעצמו, הוא שר בוועדת הכנסת לדבר בשפה מסוימת. הוא לא יודע אנגלית? לא יודע אנגלית? מה אמרת? כן, טוב. אני... מי שאין לו אישור? בעיראקית? הוא צריך עכשיו אישור מיוחד, הוא הנציג של... אני לא אתן דוגמה, אנחנו מספחים את עצמנו, אחרי זה אומרים, למה מדברים פה בערבית? כי אסור לדבר בשום שפה אחרת, גם לא אנגלית. זו דעתי. אז ככה, לא ניכנס עכשיו לוויכוח, אני אדבר איתך על זה אחרי... לפרוטוקול אני אומר, תעברי לעברית, אנחנו נהנה. אמרתי, אני שמחה להביא ככה את תשובת משרד החוץ, ובאמת חשוב לומר כאן, משרד החוץ ושר החוץ פועלים בכל המישורים בכדי לחזק את מעמדה של ישראל. היה לי מאוזניות, לא שומע כלום, תוכל לדבר כל שפה בינתיים עד שסיים. סליחה, בבקשה. באמת. לא, תסתכלי, הוא עם אוזניות. עכשיו הוריד אותם. מי עם אוזניות? היועץ המשפטי עם אוזניות, הוא לא שומע כלום. טוב, אפשר להשיב, תודה רבה. או שאני אחזור לצרפתית. משרד החוץ ושר החוץ פועלים בכל המישורים בכדי לחזק את מעמדה של ישראל בעולם, כולל קשירת קשרים עם מדינות חדשות. כאמור, מדינת ישראל בהובלת שר החוץ גדעון סער וראש הממשלה נתניהו הייתה המדינה הראשונה החברה באו"ם להכיר בעצמאות סומלילנד, מדינה מוסלמית, פרו-מערבית וידידותית למדינת ישראל. עם אישור ההכרה נסע שר החוץ לביקור ראשון בסומלילנד בכדי לבסס את היחסים, שם נפגש עם הנשיא, שר החוץ וגורמי ממשל נוספים. עכשיו, סומלילנד, בשונה מחבל קבילה, הינה מדינה עצמאית לחלוטין, בהתאם לאמות המידה המקובלות כבר 35 שנים. כמו כן, היא מקיימת מערכות בחירות דמוקרטיות, האחרונה ביניהן ב-2024, עם חילופי ממשל סדירים. לכן, אבל חשוב לומר, יש פה מערכת דמוקרטית פעילה שעובדת עם ממשל, היא עומדת בכל התנאים שאמורים לעמוד. נכון, ויש הרי סטנדרטים שהאו"ם קבע להכרה במדינות, דברים שהם אמורים לעמוד בהם, ובאמת סומלילנד לאורך השנים עומדת בהם.
לכן המקרים אינם חופפים, הם לא זהים בעובדות בשטח. לכן לא נכון לקשר גם בין ההחלטה המדינית להכיר במדינת סומלילנד והבקשה להכרה של חבל קבילה. לגבי ההצעה להכרה בחבל קביליה, הנושא מוכר במשרד החוץ, הוא מוכר לשר החוץ, והטיפול בנושא יתבצע בהתאם לאינטרסים של מדינת ישראל. תודה רבה. תודה רבה. אנחנו נעבור אתם מקבלים את תשובת השרה אולי? לא, מן הדין ומן הצדק פה להגיד אם מקבלים את הצעת השרה. יכול להיות שהוא הפתיע אותם, אני יודע. נעבור להצבעה על העברת הדיון לחוץ וביטחון. הצבעה. דן, אנחנו בעד? סגור. שישה בעד, אחד נוכח. אני קובע כי הנושא יעבור לוועדת חוץ וביטחון להמשך דיון.